כי מתקרבים... כן. מועדי השופינג האינטרנטי. כבר פה, אז זהו, שאתמול עתילה כבר התחלנו לחגוג את נובמבר, בלהזהיר אתכם איך לא ליפול לכל מיני עונאות ומוקשים שהם יותר דיגיטליים. אבל עכשיו יש גם מוקשים גם צרכנים, עתילה, אל תתפתה לקנות כל מה שאתה רוצה. מה יותר זול, מרב קריסטל, בוקר טוב לך. שאלת השאלות, איש לא יודע. לא, באמת? אין תשובה? אפשר לעשות המון השוואות, אבל קודם כל חודש נובמבר זה חודש של חגי קניות. ואז אתה תוהה. קודם כל, האם לקנות, נגיד, אני צריכה עכשיו משהו, לקנות היום או לחכות למחר? מתחיל שופינג אייל. ואז האם לחכות למחר או לחכות ליום הרווקים הסיני ולהזמין מסין. אבל יש גם את בלק פריידיי, עכשיו בבלק פריידיי, לקנות בארץ, כי בישראל יש מבצעים ממש טובים לאחרונה, בשנים האחרונות בבלק פריידיי, השתפרו, הפכו להיות אמריקאים. או לקנות מארצות הברית. כמה דילמות. אנחנו הרבה דילמות. אגב, אני רוצה לומר לכם משהו, בשנים, שנתיים האחרונות, שלוש שנים אולי, אני כבר לא באתרפת, זאת אומרת, אני לא פתחתי אף אתר בימים האלה, לא קניתי כלום. אני גמול, דוקטור? יכול להיות שאתה גמול, וזה טוב כי מתמכרים לזה, ומתמכרים למבצעים ואז קונים יותר, ויכול להיות שזה גם לא כל כך טוב. כי אם נגיד אתה רוצה לקנות איזה משהו מאוד יקר, אז זה עכשיו, נגיד מחסכי טלוויזיה, זה הזמן. אז רגע, זה הזמן, בוא תתחיל. כן, אז שופינג אייל זה חג ישראלי שגוגל יזמה, והוא חל מחר ומחרתיים, הרבה מאוד רשתות ישראליות, ואתרים גם של ספקים קטנים, של חברות קטנות, זה מאוד נחמד שיש חג כזה. אבל השאלה, מה כדאי לקנות בו, אז יש הרבה רשתות אופנה שמציעות מבצעים עמוקים או לכאורה עמוקים, כי תשימו לב שיש אותיות קטנות כמו עד 70%, עד 75%, בעצם לא כל האתר הוא במבצע, רק בגדים מסוימים, הרבה מהאתר הוא ב-20%, כל מיני כאלה מוקשים קטנים. אנחנו רואים עכשיו האם כדאי לקנות משהו, ויש הרבה לא, וגם... נכון, אז זה באמת ממש כל פריט לגופו, סתם למשל נתתי איזה בגד ים שם, לא אגיד את שם החברה, ואז בחברה אומרים, אבל יש לנו המון המון בגדי ים שכן יותר זולים מחול, אז באמת צריך להסתכל על כל דגם לגופו להשוות לחול. אז באמזון בריטניה זה עולה כמעט פי שלושה פחות. כן, ואז באה מישהי מהחברה ואמרה לי, אבל יש לנו המון בגדי ים שהם יותר זולים מבריטניה במבצע הזה. אוקיי, אני הסתכלתי על הבגדי ים הזה, בגלל זה כל דגם לגופו, אבל יש דברים גם כללים שאפשר להגיד. אבל מה שמייקר את כל הסיפור הזה זה משלוח עצמו. לא, אני עושה כולל משלוח, תמיד אני כוללת את המשלוח. תמיד את כוללת את המשלוח. המשלוח זה לא המחיר. נעליים איפה קונים? זהו, שאלה טובה. אז יש מבצעים של נעליים גם מחר ומחרתיים, אם אתה חייב נעליים עכשיו, למשל יש לך ילד, והוא צריך עכשיו מגפיים, כי שבוע הבא יורד גשם, אז תקנה עכשיו. אבל ברור שלחכות לבלק פריידי. בוא נלך לכללים. בוא נעשה לכללים, בדיוק. יש מבצע אופנה נחמדים עכשיו, אבל לדעתי כדאי לחכות לבלק פריידי, אלא אם כן אתם חייבים משהו עכשיו, אוקיי? אתם צריכים משהו עכשיו, תקנו עכשיו, יש הנחה. מוצרי אלקטרוניקה. הבלק פריידי הוא בטופ, את אומרת. הבלק פריידי בטופ במיוחד במוצרי אלקטרוניקה, מחשוב. ישראלים מתחרים מאוד יפה בארצות הברית. כדאי לחכות מסכי טלוויזיה. מצד שני... כי בכל כל זה שופינג אייל, אבל גם בבלק פריידי היו מבצעים גם בישראל. נכון, אני מדברת גם על ישראל. אני אומרת, גם השחקנים הישראלים. למשל, יום הרווקים הסיני, אז זה זמן טוב לקנות מותגים סינים. יש המון שואבי אבק סינים שהם להיט בארץ, מוצרי שיומי. אבל הספקים הישראלים נותנים מחירים מאוד תחרותיים לשואבי אבק הסינים, זאת אומרת, לפעמים יותר זולים מסין. אז עכשיו זה לא הזמן לשואבי אבק סינים, יום הרווקים הסיני זה זמן לשואבי. 11-11. וכל מיני מסכים, פלייסטיישן, זה לחכות לבלק פריידי, להשוות מחירים לישראל ולארצות הברית, גם הישראלים נותנים מחירים. הוא כאילו נגבל, אבל יש לו הרבה מאוד שאלות. כן, כי זה לא מסקרן. מוצרי קוסמטיקה, רגע, יש לי עוד משהו שאת... למשל באסוס מוכרים טופ שופ ו... טופ שופ לא, אי אפשר להביא לארץ. יפה, לא מביאים לארץ. טופ שופ ישראל יעשו מבצע מחר לכבוד שופינג אייל. מוצרים שאתה לא יכול להביא מחול, או אתה יכול עם משלוח הכל. אני מחרימה אותם על הסיפור הזה. בבקשה, ומק, גם מק יעשו מבצע. וכל המותגים האלה שנורא מעצבן שחוסמים לנו מחול. נכון, ממש מעצבן. מה עם האותיות הקטנות, מרב? אז האותיות הקטנות זה שאתה אומר לך עד 70% הנחה, עד 75%. מה זה העד הזה? עד, גם 5% זה גם עד 70%. חלק מהמוצרים לא בהנחה, חלק מהמוצרים בהנחה של 20%, חלק מהמוצרים בהנחה של 10%. לשים לב לאותיות הקטנות, לשים לב אם יש עלות משלוח, אוקיי? לשים לב שכמה זמן המשלוח, בימים האלה יש המון המון פקקים. בטח. אז זה מורכב, אבל לדעת שכן. אגב, גם המבצע שמחר משתף הרבה מאוד עסקים קטנים. אז זה הזמן, אם אתם רוצים משהו מקורי שאין לכולם. זה כן חשוב. אז גם לתמוך בעסקים קטנים,
מישראל, שתמיד אומרים, אתם מקדמים קניות בחול, וזה, הנה, זה הזמן, וגם משהו מקורי, לא אותו בגד שיש לכולם, לא אותה נעל שיש לכולם. לגמרי. אורייט, טוב. וגם לשים לב שזה לא, לא כל המבצעים הם ייחודיים ליום הזה. נגיד נעל פילה, ששמתי בכתבה, אז יש, היה מבצע לפני שבוע, יותר טוב מהמבצע הנוכחי. אז לא תמיד המבצעים... מרב, אנחנו ניפגש מלא בחודש הזה. אני רק תוהה, מתי פילה חזרה להיות... חזרה מאוד להיות. אתה מסתובב בישראל? לא, אני רואה מלא, אני רואה מלא צעירים, צעירות, מסתובבים עם הנעליים... חזרתי, חזרתי. וואו, אוקיי. חזרתי, חזרה בענק. אני גמול וזקן. תודה רבה.